יאללה. יאללה, את באה, את רוצה לבוא איתי הביתה? יאללה, בואי. אהוד, מה איתך? אתה חוזר הביתה עם האופניים? עם האופניים? טוב. מה שלומך? מה, היית במספרה כל היום? כל היום? יאללה. יאללה, בואי. טוב. וואי, אז למה לא הבאת המתן? היית מתינה כאן. טוב, טוב. יאללה, בואי, בואי שירה. טוב, לכם אבל ביי. יאללה, ביי ביי.